שלום לכולכם. היום אנחנו נערוך מדיטציה בנושא יצירה. ואני יודעת שזה קצת נראה דבר והיפוכו. אנחנו רגילים להתייחס אל יצירה כמשהו מאוד מאוד אקטיבי, מאוד כזה, הרבה פחות הקשבתי. ואני מזמינה אותנו אל חיבור למקור היצירה בתוכנו שפועם בעצם כל הזמן, גם בלי ההחלטה או הבחירה שלנו. וזה נמצא באזור הגוף, כל החיבור של הנשמה לגוף, זה האזור הכי יצירתי שלנו. אנחנו נרצה לכוון על נקודה שבה בעצם החיים מפעמים בנו בכל רגע עם איזו משמעות חדשה יצירתית. ובאמת קצת לשנות את הגישה הזאת של לחפש משהו לעשות, שזה בכלל משהו שהחברה המערבית מאוד חינכה אותנו כל הזמן להיות באיזו אקטיביות, באיזו הישגיות, יעדים, מטרות. אז אנחנו נתחבר ליצירה פנימית, פשוטה, טבעית, מקום רגוע, והדברים מתרחשים מאליהם בתוכנו. איזושהי התרחשות שהיא מקבלת תנועה, ונוצר משהו חדש. בכל רגע איזושהי טרנספורמציה, איזושהי פרשנות אחרת לקיום שלנו ברגע הזה. באמת בכל רגע יש את האפשרות לחבור אל הגרעין המשמעותי של הרגע הזה, וזה האזור היצירתי. מה שייתן לנו להכיר את המקום הזה זה באמת אפשרות לחוויות עמוקות ומשמעותיות יותר בעבורנו. אפשרות לאושר עם רבדים עמוקים, אפשרות למשמעות ואפשרות לשינוי. כי ברגע שאנחנו מכירים את האזור היצירתי הטבעי שלנו, ואנחנו מכניסים כוונה שלנו ואור, אנחנו באמת יכולים להגיע למה שנרצה כמעט, אם לא, יכול להיות שאפילו עם הרבה פחות מגבלות ממה שאנחנו יודעים. כי הכוח היצירתי שלנו בעומקו הוא המקום שבו אנחנו אלוהים. בתוך כל אחד מאיתנו יש בורא. וברגע שנכיר את הכוח הזה, נוכל באמת לברוא את החיים שלנו. אז זה פתיח. ושוב, אנחנו כרגע רוצים להיות בהקשבה לאזור היצירתי. אז אני מזמינה את כולנו לעצום עיניים. אני גם אעצום עיניים. לפעמים אני אפתח, כי אני גם לפעמים מסבירה באמצע כל מיני דברים. ונתחיל לכוון להכיר את האזור היצירתי שלנו. אז בואו, תעצמו איתי עיניים. להתרווח בכיסא, או אם אתם שוכבים, למצוא תנוחה שמאוד מאוד נוחה לגוף. ואנחנו עם המודעות לנשימה, ממש מרגישים את התנועה. תנועה טבעית של האוויר הנכנס. בטח הזה מתרחב ומתכווץ. ויש כל כך הרבה התרחשויות בתוך הגוף. הדם זורם. המחשבות נעות. ועם כל נשימה אנחנו נעמיק את ההרפיה.
ונרגיש את הגוף ממש מונח. אנחנו רוצים להרגיש את המקום בגוף שלנו שבו אנחנו לא יודעים מהו. להיות פתוחים לזהות חדשה. אז נמשיך להעמיק את הנשימה ונרגיש את אזור בית החזה מתמלא, והאוויר המואר מתרחב אל הבטן העליונה. בכל מקום שנכנס האוויר הוא כמו פנס. אנחנו מצליחים להרגיש את הגוף שלנו מבפנים פועם. והפעימה הזאת, כמו יצירת אומנות, היא יודעת בדיוק איך ומה, מתי בדיוק הדם זורם, מתי יש מסר לעצב, להזיז את האצבע. זה דברים שקורים מאליהם. אנחנו פשוט נחים לנו בתוך הידיעה שאנחנו בעצם נוצרים. כל רגע מחדש אנחנו נוצרים. וכמו גלים אנחנו מעמיקים את המודעות גם לאזור הבטן התחתונה. כל נשימה זה זה גל נוסף, עדווה נוספת של עומק. ונרגיש את אזור הבטן התחתונה ממש איכשהו. לפעמים נרגיש גם אי נוחות מסוימת, ונקבל אותה כתנועה טבעית בתוך התזוזה הזאת. ונראה את האוויר המואר הזה מתמלא באזור אגן הירכיים. ואנחנו מודעים לעוד חלקים בנו, לעוד תנועה פנימית עדינה. יכולים להרגיש לפעמים גם איזשהו גל חזק שמבקש לפרוץ, בדרך כלל איזשהו גל שנחסם בנו. אז אנחנו מקשיבים, אנחנו בעיקר בהקשבה. אנחנו באים אל הבית הזה, המקדש שלנו, הגוף שלנו. באים עם יראת כבוד, עם הקשבה לכל האיברים הפנימיים, לכל ההרמוניה שנוצרת. ממש בתוך הגוף, בכל רגע. זה ממש כמו איזה מנגינה שנוצרת. וכשאנחנו מאפשרים לכל הסימפוניה הזאת, לכל הכלי נגינה שלנו, להתנגן כמו שהיא רוצה להתנגן, נמצא בנו איזה ניצוץ של משהו שרוצה לפרוץ. זה בדרך כלל מקום כזה כמו קפיץ דרוך, משהו שרוצה לפרוץ מאיתנו, הוא עדיין לא ידוע. שם הנקודה של היצירה. נביא את הפנס לשם וניתן לתנופה הזאת, לדריכת קשת הזאת, נאפשר לה לפרוץ. ובשלב הזה אנחנו באמת יכולים לפתוח את העיניים. וההמלצה שלי זה לצייר, לכתוב, לפסל, לנוע בחדר, לתת לתנועה הקטנה הזאת שביקשה להגיד משהו בתוכנו, לתת לנקודה הזאת לפרוץ. ואם עשיתם את זה, אתם תראו שלדברים שיצאו מתחת ידיכם,
רגליכם, נוצקה איזושהי משמעות, שאולי היא לא מובנת ברגע הראשון, אבל היא נמצאת שם. זו התנועה היצירתית, והיא כמו גלים, כי היצירה היא אינסופית. והיכולת להכיר עומקים בתוכנו היא ללא גבול. ובאמת, כמה שלא נלך שם למוזיאון המושלם הזה של יצירת האומנות שאנחנו, ככה נמצא עוד ועוד אוצרות. אז הדרך הזאת היא באמת דרך לגילוי מטמונים, קסמים, כוחות חיים חבויים, שבשגרה לא תמיד אנחנו יודעים לתת לה להתבטא. אז עד כאן כזה תקציר על נושא היצירה.